המגזר הערבי שפחות מתחסן. בוקר טוב, חסן. כן, בוקר טוב. אנחנו כאן עכשיו נמצאים בתוך כללית, כמו שציינו בהתחלה, שמגיעים כאן ערבים ויהודים. נמצא לידינו כאן ג'ק גביסה, שהוא מקיבוץ מגל, שהגיע להתחסן בחדר של האחות המוסמכת נאס בתמני, שהיא עכשיו ממש בדקה הזו מחסנת אותו, כפי שאתם רואים. בוקר טוב לך. בוקר טוב מאוד. כן, למה בעצם אתם באים לבקה להתחסן? השירות פה מצוין. וזה נוח לנו, זה קרוב אלינו. והם באמת בבקה נותנים שירות מצוין לאורך כל קופת חולים פה נותנים שירות טוב. כן, ואיך אתה רואה את האנשים אצלכם באים הרבה לכאן? די הרבה, כן, די הרבה באו לפה. באו כבר לפניי, כבר אתמול באו אנשים. כן, היה טוב? היה מצוין, זאת אומרת, כן, זה זריקה בסיכומו של דבר, זה לא... אז יאללה, עכשיו בוא נראה את החיסון שלך. כאן, כמו שאתם אומרים, האחות המוסמכת נאס תמני, שהיא מחסנת אותו בשידור חי. חסן! זהו, סיימנו. כרגע סיימנו, כן. כרגע אתה ממתין רבע שעה בחוץ, וקובע תור חוזר אחרי 21 יום. בסדר? אתה מחבל בחופשי? לקבוע תור, בבקשה. איפה לקבוע תור? נגיד, חסן, באמת המגזר הערבי לא מגיע להתחסן? האוכלוסייה הערבית לא רוצה להתחסן? תשמע, יחסית בחברה הערבית אין הרבה חיסונים, יש חוסר היענות, אבל ראשי הרשויות, גם מכובדים, יוצאים לכבישים, גם מתקשרים לאנשים לצאת, מעודדים את האנשים לצאת, להגיע למרפאות ולהתחסן, אבל בעיר בקה במיוחד יש כאן לחץ אדיר, אני ראיתי גם בחוץ, בוא נשמע את האחות המוסמכת נאס תמני, אתם ממש נמצאים מלחץ אדיר, הרבה אנשים באים לכאן, איך אתם מתמודדים עם המצב הקיים? אמת, מה שכן, אנחנו עובדים בלחץ אדיר, איך שציינת. אנחנו היינו אמורים לפתוח 3 עמדות, ועל מנת להתמודד בלחץ הזה, פתחנו עוד 4 עמדות. אנחנו יש ימים שעובדים עם 6 עמדות ועם 7 עמדות. תגברנו צוותים מבתי חולים ומאנשים דרך חברות כוח אדם, ואנחנו באמת מנסים לתת שירות טוב ולא להחזיר אנשים, אבל המצב הקיים כבר יותר מדי יש לנו קהל, וזה גם לא טוב לאנשים. לכן אנחנו באמת מבקשים אנשים שהם לא באוכלוסיות סיכון כרגע, הצעירים לא באוכלוסיות סיכון כרגע, להמתין בסבלנות. אנחנו ניתן זכות קדימה לאנשים בסיכון מעל גיל 50 עם מחלות רקע. ואנחנו מבקשים באמת להגיע עם תור מסודר על מנת שנוכל להתגבר על הלחץ הזה. נמצא לידינו ראש העיר ראד דקה, שהוא גם ייתן לנו תמונת מצב על מה שקורה בבקה. בוקר טוב לך. בוקר מצוין לך ולכל המאזינים. אז איך אתה רואה את ההיענות לחיסונים בבאקה גרבייה? אז ככה, זה היום השמיני לתחנה הזאת, אפילו, כן, היום התשיעי לתחנה הזאת, כבר יש להם 4,500 מחוסנים כאן. רק אתמול היה להם 1,150 מחוסן. בהתחלה ההיענות מהמגזר הערבי הייתה נמוכה מאוד, היה להם רק 20%. אתמול, אחרי קמפיין שעשתה העירייה עם כללית, וכריזה שעשינו ברחובות בעיר, הגיעו ל-40% מחוסנים אצלנו מהמגזר, וזה נתון מעודד. אנשים התחילו, היו ספקטים בהתחלה, ועכשיו זה, איך שנקרא, יש מעודדים יותר, וכן, הם מגיעים. אתם גם מתקשרים לאנשים? אנחנו עושים קמפיין, זה גם מתקשרים. עכשיו היום מתחילים להתקשר דרך החמ"ל שעשינו, להרים טלפונים לכל אלה מעל גיל 60, שלהגיע לכאן, והחיסון זה המוצא היחיד שלנו לצאת מהמצב העגום שאנחנו נמצאים בו. גם באקה גרבייה היא סבלה גם מהערים האדומות בחברה הערבית גם, אז מה אתה אומר לאנשים שחוששים מהחיסון?
כן, אנחנו אומרים ככה, קודם כל המצב בכלל במדינה ובמגזר הערבי אצלנו הוא לא טוב מבחינת קורונה, תחלואה מאוד גבוהה, אנחנו רוצים שזה ירד, והמוצא היחיד שלנו לחיים הרגילים, גם בתחום מה שנקרא הכלכלי וגם החינוך וגם בכלל החברתי, זה המוצא היחיד, זה החיסונים. לכן אנחנו קוראים לכל הקהל יעד שמשרד הבריאות נתן להם את העדיפות הראשונה להגיע ולהתחסן, יש בו סדר מופתי, כאן קופת חולים כללית, מחר גם לאומית ומאוחדת היו בסוף השבוע שעבר. כאילו הדרך סלולה והעניין קל מאוד, זה בתוך הבק, לא צריך לנסוע מחוץ לעיר, אתה בתוך העיר, מקבל את כל השירות והסדר כאן מופתי. לכן אנחנו קוראים לכולם מעל גיל 60, עכשיו נתנו לזה מעל גיל 50, שיבואו להתחסן, וזה המוצא היחיד שלנו לחיים הנורמליים שאנחנו התגעגענו אליהם כבר. גם באים לכאן אנשים מהחברה היהודית להתחסן, את מי אתה מעדיף שיקבלו חיסון, ערבים או יהודים? אנחנו מעדיפים שכולם יקבלו חיסון, כי זה אנחנו כולם תלויים אחד בשני, והמוצא של כולנו. לכן אנחנו כאן גם מברכים, שכנינו היהודים מגיעים לכאן לקבל חיסון. התחנה הזאת פחות עמוסה מהתחנה בחדרה או במקומות אחרים, לכן אנחנו נקבל את כולם בזאת פתוחים. אבל אנחנו גם רוצים, בהתחלה היה פחות, הרבה פחות אנשים מהמגזר, עכשיו הנתונים מתחילים להתאזן, ואנחנו מעודדים וקוראים לכולם להגיע לכאן להתחסן. וקופת חולים הכללית כאן עושים סדר ועושים, יש להם יכולות מאוד גבוהות, ולכן המצב הולך כאן בצורה מסודרת, ומקווה שזה ימשיך ככה עד, מקווה עד סוף החודש כל אלה שצריכים לקבל את החיסון יקבלו אותו. תודה רבה לך. תודה. אז עד כאן בעיר באקה אל-גרבייה, זאת תמונת המצב. כמו שאמר ראש העיר, הם מעודדים את האנשים שעדיין ללא התחסנות שיגיעו להתחסן, ומצפים שיהיה עוד עלייה באחוז החיסונים בעיר באקה אל-גרבייה. כאן במרכז החיסון בעיר בכללית, שנמצא במרכז העיר.